אל חי וקיום, תמידים לא יכולנו, לא ילום ועד, ברוך אתו אדוני, אמרי והרובים. הבא עשוי לו, ויסיסוי למה רובתו. תוי לו, מצווי זכוקים ומשפוטים, ויסונו לימדתו, על כין אדוני, אלוהינו, בשוכבינו, וקומינו, נוסיח בחוקך ונסמך, בדברי סירו סך, ומצווי סך, אלוהי אילום ועד. כי הם חיינו. ויורך יומנו והם נהגי אימון ולוילו והבוסך אל תוסיר ממנו לוילומים ברוך אתו אדוני אוי היב עמוי ישראל שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני